זוכרת את המנגינה הזו. היא מזכירה לי את ארצות הצפון הרחוקות, בהן אפשר לשמוע את השמיים ולראות צלילים, ואורות מופלאים מאירים לברי המזל את הלילה החשוך. ארצות בהן השלג והכפור הן דבר שבשגרה, ומרחבי האוקיינוס בלתי נתפסים, ובמימיו דרים יצורים מופלאים. ממעמקי הים הסלקי עלתה, על פני האדמה אורה פשטה, על הארץ הילכה בדמות אישה, ופגשה את בחיר ליבה אהובה. קונו שומר המגדלור, היא הייתה יצור פלאי, אל הים היא קמה, ולבנם הבכור את חייה סיפרה כאגדה. וכשקראה ללדת את ביתה, הים אליו משך אותה, פשה נשיותה, לבשה את מהותה, אל מקורותיה צללה. ובבית המגדלור איבד תקווה שומר האור, עם ביתו ובנו הבכור. אחותך ועליך לשמור עליה, זה מה שאבא אמר כשהיא נולדה. גם כן אחות, יצור מעצבן ואילם. את מעצבנת ואת נוחרת ואת לא יודעת לדבר, נמאס לי ממך, לכי מפה, מפריעה לי.
בסדר? זהו זה. עכשיו ממש אגזם. קומי. אני לוקח אותך, אבא. אבא! סירשה נכנסה למים! תגיד לה! סירשה. זה מסוכן. את בסדר? הנה, סבתא מגיע. אוי. אוף! קולו, הנה אתה. קח את זה, ואת זה, ואל תשכח שזה לא ישרטב ושזה לא יישבר. נו, תפסת? אז תתקדם כבר. למה אתה עומד במקום? שלום, ילדים. אוי ואבוי, איך שאתם נראים. זה? כבר חודשיים לא חיפשו אותה. על שמפו, לא שמעת? בגלל זה את לא מדברת. האוזניים שלך מלאות בשעבה. איכס. אני לא מבינה איך אתם יכולים לגור במקום הנורא הזה. נו, עוד לא למדת לדבר? הרופאים אמרו שהיא תלמד בזמן שלה. תלמד בזמן שלה. קל להם להגיד. למה זאת הילדה שלהם? תלמד בזמן שלה. יופי של פתרון. אמא, זה מה שהרופא אמר. מה אמא, מה? רופא אחד, זה לא מספיק. לדוקטור מקרגור כבר לקחת אותה? טוב, קדימה ילדים, למיטות. אבל אבא, תגיד לה, השעה רק 17:00. תעשו מה שסבתא אומרת. תביא את זה, זה שלי. אמא נתנה את זה לי, לא לך. מה את רוצה? סיפור? אז אני אספר לך סיפור שאמא סיפרה לי. שבי. פעם הייתה המכשפה הרעה מקה, והיא הפכה את הענק מקליר לאבן, ובעזרת הינשופים המפחידים שלה היא הפכה את כולם לאבנים, את הפיות והגמדים, וגם אותך היא תהפוך לאבן. זה רק סיפור. לכי לישון. Thank you.
צירשה. אוי, אתה מסכנה. אתה רואה? אין זה מקום בטוח לגדל בו ילדים. מחר בבוקר הם באים איתי. אוי, אתה מסכנה. בואי, מסכנה, מסכנון. די לך אדרת ארורה, שלקחת את אהובת ליבי. לא תזכי גם בביתי. להישאר איתך ועם קו. קו בא איתך. בשום פנים ואופן לא. התקלט הזה לא נכנס אליי הביתה. שום סיכוי. אז אני לא הולך. אתה הולך וזהו. לא. בבקשה. אבא. אל תתווכח, בן. בוא, הולכים הביתה. המגדלור. הבאר הקדושה. מגדל המים. הכנסייה הגדולה. שלט הכניסה לעיר. בית סבתא. תפסיקי לשחק עם השיער. כאן השיער מסורק או מסודר? אז לגון
ממילחת בכל יום זה דבר של מה בכך. נשפשף, טוב טוב, שהתינופת כך תברח. כאן תרקשו נימוסים בהליכות, נימוסים בהליכות, נימוסים בהליכות. תאכלו אוכל טוב ותלמדו הרבה שעות, תרקשו נימוסים בהליכות. קדימה ילדים, הגיע הזמן לישון. אבל השעה רק 5. קדימה למקלחת, נצחצח את השיניים, נבריש ריסים, קדים לכביסה, להגיף תריסים, להחליף מצעים, תספרו לעצמכם סיפור, ובלילה תחלמו על אבא. וסירשה, תשני טוב, כי מחר את מתחילה ללמוד לדבר. קדימה. כאן לא נשאר, ואת שלא תעקבי אחריי עם הנחירות שלך. אמרת איך להישאר בבית. לא, אני הולך לגור עם קו ועם אבא, ואת נשארת פה. זהו זה. עכשיו, ממש הגזמת. את יודעת מה? את תוכלי לבוא איתי. אבל בתנאי שאת מקשיבה לכל דבר שאני אגיד לך.
אמרתי לך שזה שלי. תביא לי את זה. צ'י! איכס, את כל כך מגילה. וואו, סירשה, תראי את זה. אורות? לא יאומן כי יסופר. תראו, אלה האורות, ואתם יודעים מה זה אומר, נכון? שקריסמס! לא, לא, זה אומר שהשלקי בסביבה. בדיוק, כמו שהאגדה מספרת. הגיע הזמן, זמן כל הזמנים. אז יש מתנות? או אין? זו המתנה הכי גדולה. הסלקי שתחזיר לחיים את אלה שהפכו לאבן. והיא לבטח עם האדרת שלה. ואתם יודעים מה זה אומר? שיש לה ממתקים בכיסים. לא, לא, לא. זה אומר שהיא תוכל לשיר. קדימה, אחרי האורות. זו הסלקי, ואני לא מאמין, היא מאדרת שלך, בואו נתפוס אותה. אוי! לאט, לאט. עם הסלקי, בואי איתנו, לפני שהינשופים יגיעו. מה קורה פה? חכי לי. שלושת הפדונים חטפו את סירשה אל מצודתה שבמרכז העיר. ובן נשרח אחריהם, אך הפדונים לא שמו לב. על כן, בן התחבא מאחורי מאובן. ואתם טועים כמובן מה הם אותם מאובנים. אלו חבריהם של הפדונים, אשר התאבנו בעקבות כישופה המר של המכשפה מכה. לא רק שמצאנו את האדרת של הסלקי, מצאנו את הסלקי עצמה, הליטד! ועכשיו? ועכשיו, בחורים, לפני שהסלקי תשיר את שירה המלבב, נשיר לשיר כאות תודה. השיר באנגן כמיטב יכולתי. אני מבטיח. אז בחורים, מי יתחיל כאן? אני אתחיל. תביאו את הטוף. לא, לא. אני אתחיל. יש לי משפט ראשון. מצאנו את הסלקי. וגם את אדרתה. אני חושב שמצאתי את המנגינה. מצאנו את הסלקי וגם את הדרתה, כעת תשירי לנו ותאיר אבני דממה. דולה מנדבלה וי דולה מנואלה, דולה מנדבלה וי דולה מנואלה. אלה אלה אלה. ביצוע נפלא! אתם שומעים את השירה של הבחור? הידד, הידד, אתם שומעים את חברינו מריעים? יוהו! טוב, מי עכשיו לשיר? אני, בבקשה. גלי? גלי לנו את שמך, סלקי נעלה, כדי שנוכל לשיר על הרפתקה אותייך. שמעו סירשה,
סירשה! עוד קסומים יאירו יובילו את דרכה עד שהיא תגיע אלב מחשבה דולה מנדבלה וי דולה מנואלה דולה מנדבלה וי דולה מנואלה איתו! אני חושב ששכחתי את הבית האחרון איך יכולתי לשכוח? אורות קסומים יאירו יובילו את דרכה נכון מאוד מי שר את זה? מי מכם זכר את זה? לא חשוב. המשיכו לסמר בחורים. יד שופרי הלילה לא ירתיעו אתם. לקבל את העצרות והשמחה והכאב. דולה מנדבלה וי דולה מנדבלה. דולה מנדבלה וי דולה מנואלה. אלה. אלא, אלא, ביצוע מופלא! אני חושב שאנחנו יכולים לשיר את זה טוב יותר. לא? שכולנו חיכינו לו, שעתה של הסלקי, לשיר את שירה המלבב. הידק, שמעתם את זה חברים? בקרוב תהיו משוחררים, שירתה של הסלקי תחזיר את כולנו הביתה. תירגע, תירגע אולי. קדימה סלקי, שירי אותו. יודעת את המילים? תנו לה הזדמנות, אולי תתנו לה הזדמנות. האדרת שלה! אלוהים, אני כזה קול. איך ציפיתי שהסלקי תשיר ללא האדרת שלה? הנה, היא מתחילה לשיר. מה הבעיה? למה את לא שרה? אולי היא התקררה? אוי, האדרת מקולקלת. היא לא יכולה לשיר, היא אפילו לא יכולה לדבר. ילד אנוש. אתה זה שהזכרת לנו את הבית האחרון? אמא שלי לימדה אותי את השיר הזה. היא סיפרה לי שזה השיר של הפדונים. אכן זה כך. אנחנו הפדונים. אז כל הסיפורים שהיא סיפרה לי הם אמיתיים. ילד אנוש, האם אתה יודע היכן האדרת האמיתית של הסלקי? לא. שמעתם את זה בחורים? עבדנו! אוי לא!
מכה גילתה אותנו ושלחה את ינשופיה. מהר! הגנו על הסלקי! הם יכולים להפוך אותה לאבן! שילפו בגיונות! הגנו על הסלקי! הסתרקו איתו! סירשה! האדרת האמיתית של הסלקי, כי תעניק לה את הדיבור, וכך תשחרר את כולנו מהכישוף. מהר, ילד אנוש, לך בשביל הזה, הוא יוביל אתכם אל העולם החיצון. לכו! הסיפורים שאימא סיפרה, כולם אמיתיים. את באמת סלקי? שהפכו לאבן. תפסיקי לנגן! האורות, האורות משכו אלינו את הפדונים, וגם, גם את את הינשופים. אל תנגני יותר, זה מסוכן. יש לי רעיון. אוכל להחזיר אותנו הביתה בעזרת המפה. אני יודע. תפסיקי! לא הלכנו לאיבוד. אם הינשופים יחזרו, אתן להם לקחת אותך.
מה אמרתי לך? אם הינשופים יחזרו, אתן להם לקחת אותך. מה זה? רק שזאת לא מכה, המכשפה, סירשה התחבי. הדרך הביתה עוד ארוכה, קומי. שבי כאן. נמצא מחסה מהגשם. הבאר הזו, הבאר, ידעתי. ציירתי את הבאר במפה. ידעתי, את רואה? לא הלכנו לאיבוד. אנחנו במסלול הנכון. כשהגשם ייפסק, נצא לדרך. סירשה! סירשה לא! סירשה! סירשה, מה את עושה? סירשה, צי! היא לא יוצאת! היא לא עולה! היא לא עולה! לא. אני לא יכול. אני לא קופץ. והזיכרונות עברו.
manda abuela, we do la Manuela. Do la manda abuela, we do la Manuela. מי אתה? אני בן. ומאיפה אתה מכיר את השיר הזה? אמי, אמי לימדה אותי. הו, תראה, אורות. הו, כמה טוב לראות אתכם, קרני שמש יקרות שלי. אשמח לקבל קצת יותר אור, בבקשה. סוזה. סוזה מי? סוזו. יאק! וואו, לא יאמן. מי אתה? אמרתי לך, אני בן. תסלח לי, אין לי זיכרון. בעצם יש הרבה זיכרונות, המון זיכרונות. בשערות שלי. כן, כן, שערותיי אוספות זיכרונות מאז שנולד הזמן שלנו. מה? כל השיער הזה, כל זה, יוצא מהראש שלך? אתה השנקי הגדול? תדעו, כמעט שכחתי שאני זהו. כן. כן, שכך? בעצם... אני הוא השנקי הגדול! אמי, אמי סיפרה לי עליך. כן, כן, תיזהר ילד! שלא תקרא לי שערה! ואיתה פיסת היסטוריה לעד. שלא נדבר על סיפור שיובד לנצח. מה? בכל שערה? בכל שערה מסתתר סיפור? מה זה? מה אמרת? בכל שערה סיפור? מעניין. כן, כן, בכל שערה מסתתר סיפור. הנה, ניקח את זו. לדוגמה. בואו ונראה מה מסתתר בה. זה הסיפור על מקליר הגדול. שמעת עליו. אני רואה אותו, הוא ממרר בבכי על אהובתו שנעלמה. הענק הגדול שליבו נשבר לרסיסים. מסבל סבל גדול, מעיניו זרם אוקיינוס של דמעות. ים שעלה והתרומם והציף חופים שלמים. בני אנוש עמדו לטבוע בדמעותיו. אני מכיר את הסיפור הזה. כן. כן. עד שמכה דלתה את רגשותיו. כן, כן, עד שהמכשפה מכה דלתה את כל רגשותיו. והוא הפך לאבן. אני ראיתי אותם, ראיתי את הינשופים של מכה. הם שאבו את רגשות הפדונים והפכו אותם לאבן. ועכשיו, עכשיו הם אולי רודפים אחרי אחותי, סירשה. האם תוכל לעזור לי? לא. לא, לא. למה? כי אינני מבין דבר בבני אנוש קטנים או ילדים, כמו שכולם קוראים לכם. אני מבין רק בבני מיני. אבל אחותי, אני חושב שהיא מבני מינך. הפדונים אמרו שהיא סלקי. מה אמרת? סלקי? באמת? הם אמרו כל מיני דברים. הם אמרו שהיא צריכה לשיר, ובשביל זה היא צריכה דרת. אני לא ממש מבין למה הם התכוונו. משהו אינו קשורה. האורות, לפני רגע הם העיר, וכעת הם נגוזים
משהו כנראה קרה לה. אתה מבין? האורות, הסלקי, הם קשורים זה בזה. משהו כנראה קרה לה. זה מה שאני מנסה לומר לך. האדרת של הסלקי, איתה? לא. או, בני אנוש חסרי תועלת, אין להם מושג. אתה חייב להשיג עבורה את האדרת שלה. אתה מבין? כן, אבל אינני יודע היכן היא. חכה רגע, בחור צעיר. מעט מאוד שערות עדיין צומחות לי על הראש. אך, השערה של הסלקי עדיין צומחת. בואו ונראה. מה קרה לה? אחרי שאיבדת אותה. מה? מה קרה? היא בידיים של מכה כעת. היא ללא ספק תהפוך בקרוב לאבן. אתה מבין? ללא האדרת שלה, כל הסלקי אין כלל קול, וכוחה גובע במהירות. עוד יש לנו סיכוי. כן, כן, עקוב אחר שרה זו. היא תוביל אותך מבעד לתעלה אל ביתה של מכה. אך זכור, זה לא יהיה קל. מכה איבדה כל תקווה, והיא תנסה לדלות גם ממך את כל תקוותיך. עליך למהר. ללא האדרת, הסלקי לא תעבור את הלילה. וכך, כל בני מינינו. קדימה, הזדרז, הזדרז. הבטן? כן, כן, בוודאי חמוד. אני כבר לא יכול לחכות שהתינוקת תגיע. אתה תהיה האח הגדול, הכי טוב, בכל העולם. לילה טוב, חמוד. אוי, אני הולכת. ברונה, אל תלכי. אני חייבת ללכת, אני חייבת להציל את הבת שלנו. ברונה, תני לי לעזור לך, אל תשאירי אותנו לבד. ברונה! לאן? לאן זה נעלם? אמא! אמא! אמא, אני כל כך מתגעגע אלייך! אמא! אני מצטער שלא שמרתי על סירשה. סירשה, אני באה להציל אותך. אני באה.
אדם נראה רע טוב ועדף ילד אנוס. מקה? אני היא זו. באמת? מכשפת אין שופים? מהסיפורים? יש המציגים אותי כרעה כל כך, אך בעצם איני כזו רעה. אני בסך הכל מנסה לעזור לכולם. כן? אז אם כך, מה יש בכל הצנצנות הללו? תנח לדברים אלה. דברים מיותרים, אתה יודע, רגשות, דברים נבזיים. אין לך צורך בהם. אחותי, אצלך! היצור הקטן יודע לנבוח, אה? תני לה ללכת! הנח לה, ילדת הסלקי, בריאה ושלמה. אל דאגה. מחציתך הפכה לאבן. סירשה יכולה לעזור לך. היא יכולה לעזור לכולכם. היא לא יכולה לעזור. לפחות לא כפי שאני יכולה. אני רואה זאת, בן. התקרב אליי. התקרב, אל דאגה. אני רואה זאת, בן. את כאבך. איבדת את אמך, לא כן? גם אני איבדתי את בני לפני זמן רב. בני מקליר הענק. גם הוא איבד את אהובתו. אך גאלתי אותו מייסוריו, וכעת הוא צוק שלב בלב ים. בן, לו מישהי הייתה אומרת לך שהיא מסוגלת לקחת את כל הכאב הנורא הזה, האם היית מניח לה? אני מניח? צנצנת. אם כן, זה כל מה שאני עושה, בן. אני לוקחת את הכאב. וזה לא כואב שוב, ולא יכאב שוב לעולם. לא! זה לא עוזר כלל! זה רק מחמיר את המצב! אל תתייחס אליי כאל תפשע! תראה כעת, מה עשית לי? רגשות מבעבעים בי, אז זה כמו צרבת בגרון. אני בכלל לא מחבבת את זה. צנצנת, מהר. קח את זה. מזל שאימי לא פה לראות את זה. צר לי על ההתפרצות הזו, בן. היכן אתה, ילד שובב? בוא לפה, בן. אילו רק יכולתי לשחרר את רגשותייך. בוא הנה, אין לך מה לחפש שם, בן. היכן הוא? לא ניתן לשחרר אותן בכוח גס, בן. בן אנוש. הקונחייה! כשסירשה נגנה לפדונים, היא הצליחה לשחרר אותם מהכישוף. היכן הוא? סירשה, חייבת לנגן. בן, הניחו לדברים הללו. אל תשחקו בכל מיני דברים. סירשה, אני כל כך מצטער. לא הייתי צריך להיות אך כל כך רשע עליי. זאת לא אשמתך שאימא נעלמה. זאת אף פעם לא הייתה אשמתך. אני אוהב אותך, סירשה. את אחותי. סירשה, אין לנו הרבה זמן. נסי לנגן.
לא. אל תתחילו עם זה עכשיו. לא, לא, אל תשחררו את הרגשות. סיר שזה עובד! אל תשחררו. מספיק עם זה. תמשיך, אני לא חפש סבא. הם שלי כל הרגשות, של כולכם. כל הרגשות של כולכם, הם שלי. הרי, רק אני יודעת מה טוב לכולם. רק אני יודעת מה טוב. אף אחד פה לא יודע, רק אני יודעת. רק אני יודעת מה טוב לכולם. אני לא מבינה לך. העצב שלך עמוק. אני מרגישה. עצב עמוק. לא יכולתי לראות את בני סובל כל כך. צר לי. לא יכולתי לשאת זאת. לא יכולתי לסבול את הכאב. מקה, בבקשה ממך. אחותי חולה. עזרי לנו. עליך לאחד אותה עם אדרתה. בטרם יהיה מאוחר מדי. אני לא יודע איך אני. אזמן את הינשופים שיסעו אתכם במהירות אל ביתכם שבמגדלור. הדרת בקרקעית הים. מספיק איבדתי את אמך בגלל הדרת דומה. אבא, אנחנו חייבים למצוא את הדרת. תראה אותה, היא חייבת לי, היא צריכה אותה.
סירשה. אבא, אנחנו צריכים למצוא את האדרת. האדרת בקרקעית הים. בוא, שתים לבית החולים. עלולים להתהפך. אבל אני יכול להצליח לעשות את זה, אבא. בן, שב! סירשה, עוד מעט יגיע השחר. את חייבת לשיר. את יכולה. שירי איתי, סירשה. Hello.
הרגשות חזרה לפעול שוב בעולם. ישויות קסומות ונסתרות שוחררו לפעול שוב את דרכם. הקשיבו לעולם היטב, הקשיבו עם הלב. מתוך האבנים, העצים, הכוכבים, הרוח, נשמעים צלילים מופלאים. אם תאפשרו, אתכם הם ידריכו למחוזות חדשים. ולעשות איתנו את המסע הזה.